עכשיו הוא מצלם. זה אמור, נו. אוי ווי ווי. אמא לא יודעת. זה נראה טוב, אחי. וואו. זה שהוויד זה משהו שמשנה מצב צבירה מהר מאוד. הוא מוצק לגז במהירות הבזק. זה בזק. מה זהו? צריך לא לעבור את הגבול, זה כמו שאתה משתכר כאילו. מעבר לזה אתה כבר... כן, מעבר לזה. אתה לא צריך עשה לבין שבע, אבל אני... אתה רואה איתו כאילו... שעון לשון בורח. לא, לא, אל תברח, שעון. אוו! אומי גאי. מה זה היה? צלחת של פסח, עשה לו... אה, הוא עשה לו כפרות עם המגש. אומי גאי. הוא בא את שעון לזה. יאללה, אני צריך עוד לראות. הוא חוזר שם, ברגע שהגדולי יצא להפיל לזה. תורת הגדולי.